הכנפיים המקוריות הן כנפיים שלבנת וקהילת קיבוץ כפר עזה בנו אותם ביולי 23. הפרויקטים שהיא עשתה בקיבוץ נחרבו, והדבר היחידי הזה נשאר עומד. לבנת ביקשה בעצם שכולנו נצא לכבוד יום הולדת שלה להתנדב, שזה בעצם הייתה המשאלה האחרונה שלה, ולכן החלטנו אנחנו כמשפחה לשחזר את הכנפיים ולבנות אותם יחד עם קהילת הקיבוץ בשפעים. כנפיים ממש מעצמן פורסות כנפיים. יש אותם בגבים, קדמה, בבאר שבע ששם לבנת למדה, בסן דיאגו, בבוסטון. אנשים מאמצים את הפרויקט, וזה נורא נורא מרגש אותנו. הייתי רוצה שהכנפיים יהיו בכמה שיותר מקומות בארץ ובעולם. ניסינו להבין למה היא בחרה דווקא להשתמש בצעצועים, ואני חושבת שאולי סימל איזשהו משהו של תמימות, של ילדות, ושיש לו ערך של קיימות לסביבה. אני מסתכלת על הכנפיים המריבות האלה, אז אני באמת רואה את המלאכה שהייתה חלק מאוד מאוד משמעותי בכל אחד מהם, אביב עם פרויקט הסיפונים ולבנת סביב בית מלאכה שהיא בנתה. אני חושבת שזה באמת שניהם יחד מסמנים לנו תקווה ומעוף, איזשהו מסר שאנחנו רוצים להעביר אותו למעלה, לשמיים. אנחנו רוצים שאנשים יזכרו אותם.